חוזרים לענייני הנטיות בדרום, אלכסנדרה. אברהם דובדבני הוא יושב ראש קק"ל, והוא איתנו. שלום, בוקר טוב, מר דובדבני. בוקר טוב ועצוב, כן. בהחלט, עצוב מאוד. אנחנו כמובן בענייני נטיות, ואני רוצה להשמיע לך, אדוני, דברים שהביאה כתבתנו אתמול, אילנה קוריאל, מאנשי הנגב. שים לב. למה דווקא פה, בוא תגיד לי, את החליטו קק"ל להתחיל לשתיפו עצים של קק"ל. אני חושב שזה פרובוקציה של אנשי ימין קיצוני שיש בתוך המערכת הזאת כקל, לכן הם רוצים לעשות פרובוקציה על מנת להפיל איזושהי אג'נדה, על מנת ליישם איזושהי אג'נדה. כן, אדוני, אומרים אנשי ימין בקק"ל מנסים לפגוע ביציבות של הממשלה. מה אתה אומר לאיש הזה שם בדרום? אני רוצה קודם כל, אני לא יודע להגיד ימין שמאל, זה לא ענייני. מה שאני רוצה להגיד לך, שהעבודות בנחל יתיר מתבצעות על ידי שתי החלטות של ועדה בין-משרדית מ-2018, ששם החליטו להיכנס לשטח הזה, ששם נתנו, בדקו את זה מכל ההיבטים, כולל לא רק היבטים של למי הקרקע, שהקרקע כשרה, אלא גם בהיבטים אחרים של השפעת הסביבה והכל, ורק אחרי הבדיקה והכל נתנו לנו הוראה עם תוכנית עבודה מסודרת שעכשיו אנחנו מבצעים אותה, אבל זה לא דבר שפתאום נולד עכשיו, וזה לא פרובוקציה, כי זה דבר שהמדינה החליטה עליו. אנחנו בכלל לא צד בעניין, והימין הוא לא צד בעניין, אלא המדינה, רשות מינהל מקרקעי ישראל, אנחנו כפופים אליה, אנחנו מבצעים מדיניות שהיא קובעת, ואם היא קבעה שמפסיקים את העבודות אתמול, אז הפסקנו את העבודות, ואנחנו בין קבלני ביצוע שעושים את הדבר הזה בכיף ובאהבה גדולה, כי אנחנו עושים את זה מתוך כן, תחושה... כן, אבל שנייה, אני רוצה להבין משהו. הנטיות נפסקו... של הפרחת הנגב. הנטיות כרגע מה? נפסקו, הנטיות הופסקו, נעצרו? נפסקו, העבודות... העבודות, קיבלנו הוראה אתמול, וכל העבודות הופסקו. אני חייבת לשאול, אתמול דיברנו עם יושב ראש הכנסת מיקי לוי בבוקר, והוא אמר לנו שגם ככה העבודות היו צריכות להיעצר אתמול, וזה רק עניין של פרוצדורה. מה האמת? טוב, זה לא... מאיפה הוא יודע? מאיפה הוא יודע? אז זה לא נכון? הוא בדק, הוא ראה, הוא דיבר עם רמי, הוא בדק את הנתונים, מה פתאום? אם זה היה המצב, אז לא היו צריכים להפסיק את העבודות, הן היו נגמרות מעליהם. למה נתנו הוראה להפסיק את העבודות אם העבודות הושלמו? גם ההיגיון אומר שזה לא נכון, אבל התוכנית, אנחנו לא נכנסים לשטח לעבודה שהיא פחות משנה. אין דבר כזה. אדוני, מר דובדבני, אתה קיבלת דיווחים שהלילה עקרו עצים שאתם שתלתם? אני לא קיבלתי עדיין דיווחים מהשטח על עקירת עצים. לא קיבלת, יש שמועות כאלה. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אני חושב שזה לא הגיוני, כי עוד לא שתלו עצים, אבל חוץ מזה הכל בסדר. אוקיי, אז עוד לא שתלתם, הבנתי. כרגע עושים בעיקר בהכשרת הקרקע ובעבודות עפר. עוד לא הגיעו לשלב של הנטיות, אבל כמו כל הדברים שאתם עכשיו מביאים, אין קשר לשטח. רצו הבוקר שמועות בדרום, שבעצם פגעו שם במשהו שאתם עשיתם, אז יכול להיות שבכלל פגעו בהכנות, אין לי מושג. טוב שאתה לא מכיר את זה. לא, הם יכולים לפגוע בעבודות שעשינו, זה כן. אבל נטיות לא היו שם. אני חייב לשאול אותך עוד שאלה. אתם פתאום, אתה יודע, אתם ארגון שבדרך כלל מתעסק עם דברים טובים, נקרא להם כך. אתם לא אמורים להיקלע למלחמות פוליטיות. אתה מופתע מן העוצמה של הסערה הפוליטית שנוצרה? תראה, אנחנו עושים את הדבר הזה, לפי דעתי, כבר 15 שנה ברציפות. שאנחנו נושאים נטיות מאותו סוג שאנחנו עושים כרגע בנחל יתיר. אותו דבר במקומות אחרים. ועושים אותם כל השנים, והכל העסק מתנהל, ובסוף יש תוצאות, ואפשר לנסוע באזורים שלמים, לנסוע ולראות את העצים האלה גבוהים ופורחים ומוסיפים צבע במקומות שהם נמצאים. וזה לא יאומן מה שקורה פה עכשיו. כן, כן.
כן. טוב, מר דובדבני. גם לא צודק, זה לא צודק. זה לא צודק גם, זה לא צודק, כי זה לא שונה מכל מקום אחרי שאנחנו פעלנו בו. תגידי, ופועלים בו. אברהם דובדבני, יש לנו שאלה שקשורה לאותו מינוי שהוא בסופו של דבר לא יצא לפועל, לדירקטוריון קק"ל, גיסתו של יאיר לפיד. בעצם הוא רצה שהיא תהיה שם כדי לפקח על המעשים שלכם, כדי לפקח עליכם בגלל כל מיני טענות שלו ככה מתחת לפני השטח. מה חשבת אז על הסיפור הזה? הטענות, קודם כל, הטענות שלו מתייחסות לקדנציות קודמות, ואני לא מתערב, אני לא יודע ואני לא יכול לענות בשמם. בקדנציה הזאת יש לו דירקטורים שנמצאים במערכת, הם לא צריכים לטפל בשום ניקיון, הם משותפים לדברים הטובים שקק"ל עושה, כולל גיסתו שהייתה דירקטורית מצוינת, והכל עובד למישרים, הוא לא יכול לבוא בטענות אפילו הקטנה ביותר, שמשהו הוא לא קשור היום בקק"ל. זה נראה שהוא הטיל דופי בכם. תראי, אז אני יכול להגיד לך דבר אחד, שהוא צריך לבדוק את הדבר עם האנשים שלו, שהוא שלח אותם. אני, לא הייתה לי שום בעיה כקק"ל, שגיסתו שימשה כדירקטורית. זה בסדר גמור, כי זה חברה, והיא מחויבת לטובת החברה, והיא לא יכולה לערב שום אינטרסים אחרים, והיא חותמת על הסכם של ניגוד עניינים. וזה מבחינתנו מספיק לחלוטין, ויכול כל אחד לשלוח את אחותו ואת ביתו ואת אביו, את מי שהוא רוצה. זה לא ענייננו, זה לא אכפת לנו. מה שאכפת לנו זה שאדם יהיה מתאים, ראוי, ושלא יהיה שום ניגוד עניינים בעבודת היום-יום. המון תודה, אברהם דובדבני, יושב ראש קק"ל, להתראות. תודה רבה לכם, שיהיה לכם יום, ושיהיו בשורות טובות, מה נגיד. אמן, תודה רבה.